בשעות, בסביבות 8, אני שומע צרחות. אני לא מבין מה זה, אני פותח את הדלת, יורד. היינו אני והילדה שלי בבית. וחשבתי, אתה יודע, אולי ריב שכנים, אולי זה. פתאום אני קולט, בחור בן 30, קוראים לו אותם עובד, ירץ אליי, כולו דם, כאילו שפכו עליו דליים של דם. אני מסתכל, אני מבין שזה משהו חריג. ואז אני קולט את המחבל דוקר פה. עוד שכן, כשהוא קלט אותי, מגיע אליו, הוא רץ אחריי. עכשיו, עליי אין כלום. אז אני ברחתי אחורה, הוא הבין שהוא לא יכול להשיג אותי, הוא הגיע לפה, דקר עוד שכן, השכן שלף אקדח וירה בו. השכן שלף אקדח וירה בו, נטרל אותו. ואז המחבל קם עם הסכין, בא איזה רכב מרצדס, נתן לו מכה, ואז השכן נוסף ירד, ירה בו עוד שלושה כדורים, ובזה הסתיים האירוע.